Hela! Daar hoog. Pachor. ארוחת בוקר. אל דברי איתי. אני קפה שחור לשעה, סוגר לי את הפינה. אלא אם כן. יש את הדבר הזה פה. לחוך, לבן, חחום, ויש גם לחוכה. עכשיו קורונה, כאילו, אתה יודע, זה לא שתצאת לבית קפה וארוחת בוקר ויש לי מזטים ויש לי קרמפיר, מפנק אותי, לא. פה זה לשים לעצמך ביצה במחבת ויאללה, תחכי שתתבשל. לחוך, זה עם החורים הוא טעים. לחוך, אפשר גם צ'וקולד. יש משפט שאומרים שמשפחה נבנית סביב שולחן. אותו דבר, משפחה נבנית סביב לחוך. לחוך של יום חמישי. נועל זה נועל, מסורת זה מסורת. זה לב, זה בית, עולם. לחוך, לחחוך. חתול שחור לב.